Je vais vous montrer une vidéo où vous allez voir que médiatiquement, politiquement, diplomatiquement, économiquement, l'État la plus scélérate, la plus criminelle et génocidaire qui n'ait plus porté cette terre est en train de vaciller, est en train de chuter, car le monde entier ne veut plus travailler avec ces décérébrés. Vous ne comprenez pas ce que je suis en train de dire? C'est pas grave. Regardez la vidéo et on en parle juste après. על הצונאמי המדיני, היצוא הישראלי במשבר, בעיקר בגלל חרם שהולך ומתחזק עם כאלו ברחבי העולם שלא מוכנים יותר לקבל סחורה תוצרת ישראל. חרם השקט הוא לא כזה שקט. אני חושבת שהוא מתחיל להיות אפילו די רועש. הרשתות לא רוצות אותו, אולי מחשש של מרד צרכנים, בגלל שהם קונים מישראל. עכשיו המטעים נשארים מלאים, כי הקונים בחול לא מעוניינים לקנות תוצרת ישראלית. וזה כמובן חולש על תחומים רבים. באים אליי מפיצים ואומרים, תקשיב, על המוצר שלך כתוב מאחורה Made in Israel. מבחינתי אין לי מה לעשות איתו, אין לי איך להתקדם איתו, אין לי לאן ללכת איתו. כי הלקוחות שם לא ירצו לקנות? הוא אומר לי, אין לי בעיה איתך. הלקוחות שלי לא יקנו. ברגע שהלקוחות שלי לא יקנו, כי כתוב על המוצר Made in Israel, אני מבחינתי לא יכול לקחת את המוצר הזה ולעבוד איתו, זה יותר מזה. הברקוד הישראלי מתחיל בספרות 729. גם אם אני לא ארשום Made in Israel על המוצר ואני אשאיר את הברקוד שמתחיל ב-729, גם את זה כבר פוסלים, אומרים לך, את זה אני לא רוצה יותר. חתמנו חוזה הפצה באירופה למותג הזה של $3 מיליון בשנה. המפיץ שחתם איתי את החוזה הזה נעלם. הוא אומר לי, אני לא יכול להמשיך לעבוד איתך יותר. אתה להשתתף בתערוכות? עשיתי תערוכה בבולוניה 2025. אומרים לי אנשים, אל תדבר עברית. לאן הגענו? מתחילת המלחמה אנחנו רואים איך חברות גלובליות לא מעוניינות לעבוד איתנו. לפני כמה שבועות דיבר איתי מישהו מאוסטרליה, והוא אמר לי, אני רוצה שתדעי שהמשפחות שלנו בכל אסיה פסיפיק לוחצות עלינו מאוד לא לעבוד עם ישראל, כי אנחנו מסייעים בעבודה לא מוסרית של חברות שמשלמות מיסים במדינה לא מוסרית. חד משמעית ישראל נמצאת היום במקום שאנחנו כולנו כאזרחים וכבעלי עסקים קטנים צריכים להיות מאוד מודאגים מהמגמות בעולם. טיסות הלואו-קוסט האירית ריינר אמורה הייתה לשוב לישראל בחודש הבא, אבל היום המנכ"ל שלהם אומר במסיבת עיתונאים לא בטוח שנחזור. אני חייבת להודות, דוריה, שזה נראה שהם לא באמת רוצים לחזור למדינת ישראל, והסיבות הן כמובן נראות מאוד מאוד פוליטיות ולא ענייניות. יותר מ3,000 אומנים מצטרפים לחרם הזה, הרשימה הולכת ומתארכת. נכון. אם לפני יומיים היו שם 1,200 יוצרים, אז היום יש כמעט 4,000, וצריך להגיד על מה, זה לא רשימה שיש בה אנשים נישתיים בתעשייה ההוליוודית, אלא אנשים בכירים מאוד. אנחנו מדברים גם על זוכי אוסקר, גם חוקין פיניקס וגם אמה סטון, אולי השחקנים הכי מצליחים בהוליווד מוערכים, אין גם חלק מאותה עצומה שקוראת להחרים כל שיתוף פעולה עם הקולנוע הישראלי. כמובן שהעצומה הזאת יוצרת גם רעש גדול בארצות הברית ובעולם. חרם נגד השתתפות של ישראל באירוויזיון הקרוב שיערך במאי בווינה, יש סיכוי שאנחנו נושעה מהתחרות? תשמעי, זה לא נראה טוב. רק הרגע דיברנו על אירלנד, אז אירלנד בעצם מציגה היום אולטימטום. היא אומרת, אם ישראל משתתפת, אנחנו לא משתתפים באירוויזיון, והיא לא המדינה הראשונה. כבר סלובניה הודיעה אותה הודעה, כבר איסלנד הודיעה את אותה הודעה, ספרד אפילו הגדילה ואמרה... Vous avez toutes leurs chaînes nationales qui sont en train de venir chialer. Ils vont interroger toutes les personnes qui ont des entreprises, même eux sont en train de chialer. Plus personne veut travailler avec eux, plus personne veut de leurs produits, plus personne veut faire la moindre transaction avec ces pestiférés. Car comme je l'avais dit dans une vidéo, eux-mêmes ont signé leur propre arrêt de mort. Netanyahou est venu accélérer l'heure de leur acte d'essai, tout simplement en fait. Et